היי כולם, מה קורה? אני קים ותודה שחזרתם לסרטון שלי. אז כמו שאתם יודעים, לפני כמה ימים אני חגגתי יום הולדת 20 ואני באמת רוצה להגיד לכם תודה על כל הברכות החמות שהשארתם לי גם פה וגם באינסטגרם שלי. אני באמת מודה לכם, ובעצם הראיתי לכם באינסטגרם כל מיני דברים שעשיתי לכבוד יום הולדת שלי, ועכשיו החגיגה עוד לא נגמרת. אז אם אתם רוצים לראות איך אני חוגגת יום הולדת שלי, אתם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם, תראו את כל מה שקורה. אז לכבוד יום הולדת קיבלתי כל מיני מתנות, החלטתי שאני רוצה להראות לכם, כי בעצם ביקשתם את הסרטון מתנות יום הולדת, אז הנה זה פה. אני רק רוצה להגיד שבסוף הסרטון הולכת להיות הגרלה, אז שווה לכם להישאר עד הסוף, ובלי יותר מדי חסרות מיותרות, בואו נתחיל בסרטון. אני רוצה להגיד שאני מעלה לכם את הסרטון לא ממקום של להשוויץ או להתרברב, אלא כי אתם ביקשתם שאני אעשה את זה. אגב, חלק מהמתנות זה מתנות שקניתי לעצמי או מגיפט קארדים או כל מיני כאלה. אז הדבר הראשון זה מק, וכמו שאתם יודעים, מק זו החנות האיפור האהובה עליי. אז בעצם קיבלתי גיפט קארד של 100 שקלים, ובדיוק זה גם היה היום האחרון של 20% הנחה לחנות. אז מה שלקחתי לי זה הדבר הראשון, זה הפיקס פלאס, שאני לא מאמינה שאני יוטיוברית ובחיים לא היה לי את זה, והדבר הזה בעצם הציל לי את החיים. אז אגב, אני ממליצה, סתם שתדעו. והדבר השני זה עיפרון לגבות של מק, אני בגבה פלינג. הדבר הבא זה דבר ענק, וזה ללין. בעצם אני לא אוהבת את המוצרים של ללין, כי קרמים וכל מיני כאלה, אני חושבת שזה איכות לא הכי משהו, אבל המוצרים של ללין הם הדברים הכי יפים בעולם הזה. אני בעצם חושבת שללין צריכים לפתוח חנות נוספת רק של דברים כאילו אחרים שהם לא קרמים, כי זה הדברים הכי מדהימים שיש. הדבר המטורף שהחלפתי זה בשביל זה, לקחתי סלסלה בצבע רוז גולד מושלמת, והדבר הבא זה השמיכה הזו, שזו השמיכה הכי נעימה בעולם, והיא כל כך כל כך כל כך יפה, תראו את זה. ואני מקווה שזה לא יתלכלך אף פעם, כאילו שאני לא צריך לחפש את זה ואז זה כבר לא יהיה נעים וכיפי. ללין, תתחילו לעשות יותר דברים כאלה. הדבר הבא זה אל מקיאז'. בעצם אני לא אוהבת לקנות באל מקיאז', אני כן אוהבת את המוצרים שלהם, אבל אני שונאת להיכנס לחנויות. תקשיבו, אני פשוט שונאת להיכנס לשם, יש לנו את השירות הכי לא נעים בעולם, אבל היה לי את 100 שקלים ו-50%, ומה, אני כאילו חולת איפור, אני לא אכנס. אז נכנס, ובעצם לקחתי שני דברים. הדבר הראשון זה מסקרה לגבות, שזה מסקרה ממש ממש חמודה, והדבר השני שלקחתי זה הפריימר שלהם. פעם ראשונה ניסיתי אותו, אני חייבת לציין שהוא מדהים, פריימר בין הטובים שניסיתי, אבל הוא כל כך לא שווה את המחיר, הוא עולה 300 שקל, אני הצלחתי בעצם לקנות אותו בהנחה, אבל הוא עולה 300 שקל, הוא נורא נורא קטן, זה לא שווה את זה בעיניי. אם אתם מצליחים לקנות אותו במבצע, קנו. הדבר הבא, זו מתנה שאחותי הגדולה נתנה לי, היא בעצם קנתה לי צמיד מחנות שקוראים לה דקורוס, וזה צמיד כזה, ממש יפה, ורשום עליו She believed she could, so she did, שזה משפט נורא נורא יפה, זה נורא נורא כיף לי לדעת שאחותי בעצם חושבת עליי דברים כאלה. שני הדברים הדברים זה הדברים שההורים שלי הביאו לי. הדבר הראשון, אני קצת פחות יכולה להראות לכם בידיים, אבל כמו שאתם רואים, האיכות של הסרטונים שלי נורא נורא השתפרה. יש לי את הרקע המטושטש והכל נורא נורא יפה, וזה בגלל שההורים שלי קנו לי את עדשת החלומות שלי. שנים אני חולמת עליה, שנים אני רוצה אותה, ואני פשוט מאוהבת בה. זה כל כך... אם אתם מרגישים שהאיכות של הסרטונים שלי השתפרה, תגיבו לי למטה. והדבר הבא והאחרון, זה גם ההורים שלי הביאו לי, וזה בעצם וואנזי של למה. יואו, אתם לא מבינים איך אני אוהבת בדבר הזה. תמיד רציתי וואנזי כזה חם וכיפי, וזה בארץ עולה כל כך הרבה כסף. וזהו, זה היה המתנות שלי. כמו שאמרתי, זה לא העיקר במתנות, העיקר באהבה שהמשפחה נותנת והחברים, ואני באמת באמת רוצה להודות לכולם, כל מי שנתן לי את המתנות. עכשיו נעבור להגרלה, שזו מתנה קטנה של לכבוד המולדת שלי, אני רוצה לתת לכם. בעצם אני אתן לכם שלישיית מוצרים של ריח וניל, שיש פה שאוור ג'ל, בדי לושן ובדי מיסט, זה ספרי לגוף, והם מדהימים, אני ממש אוהבת, הם מעוצבים ממש ממש יפה, והחלטתי לתת לכם את זה במתנה לכבוד יום הולדת שלי. אז אם אתם רוצים להשתתף בהגרלה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיות רשומים לערוץ, ותגיבו לי למטה איזו מתנה הכי הייתם רוצים לקבל ליום הולדת שלכם. זהו, אני אוהבת אתכם מלא, וניפגש בסרטון הבא, ביי!